יש ימים כאלה, קמתי מהמיטה, הורדתי 3 כוסות קפה ויצאתי מהבית. כבר ביציאה מהבניין הותקפתי על ידי הרמת מכתבים ופליירים שפרצה לכיוונים את תיבת הדואר. מסעדה תאילנדית חדשה, מכון למריטת שפם והשכי, מבצע להסרת קרחת, מעניין לי את התחת. חוץ מזה חיכה לי שם גם חשבון טלפון, ארנונה ודיווח מחברת ביטוח. כיף גדול. אחר כך עצרתי בחניה כפולה כדי לקנות סיגרו. חזרתי וגיליתי דוח של 500 שקלים. אבל חכו, זה לא נגמר שם. בערב אני יושב באיזה פאב, והרואה חשבון שלי מתקשר, הוא רוצה לדעת אם שמרתי איזה קבלה מ-2005. אמרתי לו, בטח, תן לי רק לפנות איזה שבוע ביומן ואני אמצא אותה. עכשיו אני צריך לחזור הביתה להרמה של חשבונות ודוחות ועצבים שחבל לכם על הזמן. מה נראה לכם? אני בן אדם עסוק קיבינימט. זה אבי, תירגע. הכספת של אייפוסט זה בדיוק מה שאתה מחפש. אז אל תתעצבן, כנס לאייפוסט ושכח מהניירת.